בדיקת מוצרים, כרוב כבוש, כרוב כבוש קלאסי של מאמא מרי. מה זה מאמא מרי? קריאת ים. קילו, משקל אחר סינון 750 גרם, לא זוכר כמה סלע, אני חושב 12.90, משהו כזה. מה עוד מעניין כאן? המלצת השף, לסנן את הכרוב, להוסיף בצל, פטרוזיליה, שמן לפי הטעם. סבבה. סוכר, מלח, כרוב לבן, גזר, מים. מבסט חומציות. חומרים שמרים, בלה בלה בלה. 840 מיליגרם נתן ל-100 גרם מוצר. טוב, זה כרוב כבוש, נו, מה לעשות? מה אתם אומרים, זה טעים? אני מקווה שזה לא מתוק. מריח כמו כרוב. בוא נראה אם זה גם מדבר כמו כרוב. זה דחוס. בוא נלך לפי המלצת השף שלהם, נוסיף בצל ופטרוזיליה ושמן. נראה לי שזה הספיק. טוב, תכלס, איך זה? הצגה יפה, אבל הטעם יותר חשוב. תעבור לי. וואלה, זה טעים. אני עושה בבית יותר טעים, אבל זה לא רע. בתור משהו קנוי. כן, זה קצת מתקתק. הבעיה אצלי, אני פשוט אוהב ממש חמוץ. או חמוץ, או מלוח. אני לא אוהב מתוק. אם אני צריך להוסיף לזה מלח על כל הנתרן שיש בפנים, אז לא בעיה. אוקיי, סבבה. איך זה לבד? בלי שמן ובצל ופטרוזיליה. זהו, זה מתוק. כאילו בסגנון סיני כזה, לא יודע. לא יודע מה קלאסי בזה. טוב, מה שיכול לשפר את המצב פה זה סלט חצילים טעים. קונטרד לטעם של המתוק, של הכרוב. לא פעם זה טעים, אבל אני פשוט לא ממש מתחבר לאוכל מתוק.
בתיאבון. כמה זיתים לא יכולים להזיק. אוקיי, בדקתי כרוב כבוש קלאסי של מאמא מרי. אני לא מתחבר לטעם כי זה מתוק. מה שאני עושה כדי להציל את זה מבחינתי ונוסיף על זה חומץ ולתת לזה עכשיו איזה שבוע במקרר ואז זה יהיה לי טעים. אבל מי שאוהב מתוק זה לא רע. 12.5 שקל 750 גרם כרוב, גם מחיר יחסית בסדר.